חברים, קודם היה איזו תקלה כזאת שהעליתי רק חלק מהסרטון ולא פתחתי כאילו את המגבוקס עדיין, אז אני אעשה את זה עכשיו, כאילו סרטון אחרי קצר, צפו גם בו. 1, 2, 3, 1, 2, 3. אוקיי, ועכשיו נשאר לנו עוד 4 גביעים כמו שאתם רואים, להשיג את המגבוקס ולהגיע ל4,000 גביעים. ואם עדיין לא נרשמתם לנו בסאב ובלייק, כי זה עוזר לנו ממש בלחיות חיים טובים. לא יודע למה, כן, גם לי, אומי, מה? גם לי לא עובד, יאללה, עומדים להרוג אותך. אז אני בינתיים מתקמפר פה. אני מתקמפר בה. נשאר לנו, כמו שאתם רואים, עוד 4 גביעים, כמו שראיתם. ואם נהיה מקום שני, אנחנו משיגים את ה... אמא, די לדבר, די, אני אמרתי לך לא לדבר, נכון? למה? אנחנו באמצע סרטונים בחייאת. איכשהו שרדתי את זה, אין לי מושג איכשהו שרדתי. הלכתי להביא משם את הדבר הזה. תראו איך אני מתאבד בקלות, אחת. הנה, הוא יתאבד בשבילי ואני אקח לו את הלוט. סתם. נכון, take my loot. נראה לך? 60 HP. אוקיי, אנחנו מחכים בעצם למקום שני, ואז יהיה לנו את המגבוקס. אוקיי, גם אני, זה כזה מוזר כזה, אתם רואים? מוזר. שונא את המטאורים, כי הם תמיד מגלים לך את המקום שאתה מתקמפר. לא שאני אוהב להתקמפר, פשוט כאילו שאתה רוצה להשיג גביעים וזה. כן, תודה. כאילו, אתם יודעים, מי שלא אוהב סאב ולייק עדיין, ורשם לערוץ. מי שעדיין רוצה לראות איך אני צוחק מצחיק, שישן לערוץ עכשיו, וילחץ על הפעמון, תוכלו להישאר מעודכנים בכל מה שעולה פעם בשנה. אוקיי, השגנו את 4,000 גביעים, 4,000 גביעים. קבלו את זה, רעניני. אני אתן לעזור. חלילה. די. כמו שאתם רואים, עלה לנו 4 גביעים שלמים. והנה, יש לנו את המגבוקס. ואנחנו נמצאים ביחידת היהלומים הכחולים האלה, בדרגת I, שזה אומר 1 לא יודע. אוקיי, הנה בוא נפתח את המגבוקס הזאת. אם יש 6 פתיחות זה אומר שיש לנו כאן משהו חדש. רגע, תחכה. האם יקרה משהו? הלוואי 5, אבל 202 קונט. 12 שלי. לפחות אל פרימו, אני עוד מעט יהיה לי מקום לסטאר פאוור ואני חייב אל פרימו. ג'סי גם בסדר? בול, אם יצא כאן אל פרימו נהיה מאושר. פייפר, שונא פייפר. 5 טיקטס. זה מעולה. אוקיי, זה מעולה מה שיצא. רק שלא יצא אל פרימו, תראו. יש לי כבר סטאר פאוור לניטה, חסכתי לה מלא זמן. כאן חסר לי עוד קצת כדי לשפר אותו לפאוור 9. ואני חוסר גם מלא קוינס, בינתיים יש לי כאילו מספיק, זה עולה בערך ככה. ועכשיו אני אעשה לבד את הרובו רמבל, ושלם 5 כרטיסים. כבר קודם בזבזתי את כולם. אני אהיה עם... הם נראה לי? לא, אני מתאגד לי סטאר פאוור וכל פעם שאני יורה ברובוט הגדול נגיד, ואני זורק את הדוב, אז הוא כאילו לא יכול למות כמעט. אתם מבינים? סתם. גם קודם עשיתי עם יעל גם את זה, והצלחנו להגיע ל5 דקות וחצי. זה די מטורף. תגידו לי בתגובות לכמה אתם הצלחתם להגיע. יש לי כאן לגים, לא יודע למה. תשאר באמצע. די. קבביך. ומי שלא אוהב קבב, שירשום בתגובות. כי קבב זה אלוהי, קבב זה הכל. הכל זה קבב, הכל. מי שלא אוהב סושי, כן, גם סושי זה אלוהי. מי שאוהב סושי שייתן לייק. ומי שלא אוהב סושי שיכתוב בתגובות מה הוא לא אוהב בסושי. מי שלא אוהב סושי שייתן בוז.
לא, באמת. לא, אל תקשיבו לו. אל תקשיבו הוא מדבר לו. שטויות. מדבר שטויות. אוי, מה זה הלאגים האלה? בוא נרקוד. יא, הכל יהיה טוב. יא. רגל על הגבט, בעלה. קבב. רואים, בשבילי הכל זה קבב. קבב זה משהו מרגש. קבב זה הכוח לשנות. יאללה, בוא נלך לרוב. תרגו. די. תרגו את ה... אוקיי, יאללה, בוא נלך לרוב. יש לי גם עוד שנייה מכה, זה אומר רק דבר אחד. קבל את זה, רובוט. קבל את הדוב האכזר. הנה, תראה לו דוב. הנה, עולה לו כל פעם החיים, והוא מעלה לי. נצבת חמד ביחד. רואים את זה? רואים, אני מעלה לו כל ירייה 500 חיים. הנה. הוא היה לו עוד חיים בסוף משל הרובוט. אוי, אבל הסנייפר הראה אותו. מה? כאן. לא. אבל את זה סנייפר מרושע. מה? לא. זוז מפה מהיר. זוז! קח את הרובוט, את הדוב. עוד שנייה, אני מתתי פה חברים. אין מושג מה אני אומר לעשות בקשר לזה. אז אם עדיין לא נרשמתם לערוץ. די כבר. טוב, מצטער חברים, אני לא אעשה את זה יותר. וגם יש לנו את הטוקן דאבלר, וזה מעניין כמה תיבות נקבל אחרי המשחק הזה. אני הכי אוהב את הביג גיים, ואני הכי טוב עם ניטה, כשאני גדול, כי תמיד הדוב מעלה לי את החיים וזה מטורף, אתם לא מבינים כמה שזה מטורף. לא הרגו אותי הסנייפר החרא הזה, הוא חרא טברטה. לא עומדים להרוס לנו. לא, תראה להם, ג'סי, תראה להם. קוראים לו... לא. לא, סנייפר. כמובן שלום. לא, רובוט הגדול, לא שמתי לב שהוא יצא בכלל. מה זה? ככה זה רובוט גדול. אימת הדוב. אוי, הפעם הוא חזק יותר, אז הוא השפיל אותנו. אוי, לא, תרגו. שלי, מה את מסתתרת, יא פחדנית? וואי, תמיד אני יוצא כאן עם גרועים. אני גרוע? לא, חוץ ממך אתה מבין. לא, זוז. אוי. יופי. תראה לו, שלי, תראה לו. לא! זהו, נגמר חברים. רק 3 דקות. 3.33 מספר המזל של מישהו בעולם הזה, לא שלי. ואנחנו מקבלים כאן 2 תיבות שלמות, חברים, שלמות. אז בואו נפתח. תיבה ראשונה עם יצא ליון. 3 זה בראש שלך. ואם כאן יצא משהו... לא. יצא בול שגם אותו אני די אוהב. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, אנחנו ב4,000 גביעים. אז אם אתם רוצים עוד סרטונים של בראול סטארס, תכתבו בתגובות, קבבים שלי. ונוסף ולייק לערוץ, ונתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי.